רבנית זה עבודה, זה מקצוע. אני באה לפה, מטפלת בכלבים, מאכילה, מים, הרבה אהבה, הרבה ליטופים. אני באה בעצם בבוקר, 50 כלבים בערך, פחות או יותר, בדרך כלל יותר, מחכים לאוכל ולאהבה. היום הוא בדרך כלל בין 6 ל-8 שעות, שבו יש סדר יום קבוע, הכלבים יודעים בדיוק מתי הם יוצאים, אחרי מי ולפני מי. עוז הגיע אלינו, הגיע אולי קצת סגור, אבל הוא די מהר נפתח והבין את המקום. יש לו קשיים פה ושם, בין ברצועה וטיולים. יכול להיות שהוא לא מורגל, יכול להיות גם שהוא עבר שם איזושהי חוויה לא פשוטה. עוז הגיע אלינו מהמלחמה בעזה. הוא הגיע פצוע, מדמם, עם רגל קרוטה מדממת, עם זנב קרוט מדמם, עם צלקת מאוד עמוקה סביב הצוואר. הוא הגיע אלינו בעקבות חיילים מהפלס"ר בעזה שמצאו אותו, והוא נגע לליבם והם התחילו לעזור לו. כשהוא הולך רואים שקשה לו. הוא מאוד כבד, ובאמת כל צד שלו כרוך בהרבה מאמץ. אז די מהר בא הרעיון של הפרוטזה. בהתחלה כזה רק ציירתי כזה במחברת כדי להביא רעיונות, ואז התחלתי פשוט לשתף את זה עם המתנדבות האחרות, וביחד בנינו בעצם אב טיפוס מאוד פשוט של משהו שיכול לשמש לו כרגע כפרוטזה זמנית, רק כדי שיבין בעצם וירגיש בעצם מה זה כשיש על הרגל שלו איזשהו דבר. הדבר היפה בו זה שהוא באמת שומר על אצילות נפש בצורה הזאת שהוא לא ויתר על האמון באדם. זאת אומרת, ברגע שהוא רואה בן אדם הוא ישר מקשקש בחצי זנב שלו ורק רוצה ליטוף ויחס. פשוט מקסים בעיניי היכולת של עוז ושל כלבים בכלל שעברו דברים לא קלים בחיים, להמשיך ולראות את הטוב.